שלום וברכה. יש לנו העונג והזכות והפרוטקציה, אני לא אגיד. שהגיע לנו דוקטור מיכאל אבולעפיה. אני אומר בשתי מילים, רק בגלל שאני לא יכול להסתכסך איתו להגיד את כל המילים שאני רוצה להגיד. אז דוקטור אבולעפיה הוא פסיכיאטר מומחה ילדים ונוער, נכון, לא מפספס, וגם הקים שיטה שלמה של פסיכולוגיה יהודית, יש בתי ספר בכל מיני מקומות בארץ, הזדמנות לכל אנשי המקצוע וכולי להתעדכן ולהצטרף וללמוד, אבל הוא פה לא רק בגלל זה, בגלל שיש לו את השילוב של תלמיד חכם שהוא פסיכיאטר, שהוא וכולי, ועניו. אין לו לעשות, אני רק אומר חלק קטן, וכמי שזכה קצת לשמוע וקצת להכיר ולהתענג, ממש להתענג, אז אני שמח בשמחתכם ומשתתף בצערי, כי אני, יש לי תלמידים בבית שעזבתי אותם באמצע, אמרתם רגע, אני עוד מעט חוזר, אז אני עכשיו חוזר, אני שמח שהיא תעדכן אותי מה באמת היה פה, המצלמה. ובאמת, תהנו, תודה רבה שבאת. ערב טוב. הנושא, אמרו לי לדבר על איך לעורר אומץ אצל הילדים. אבל אם תרצו נושא אחר באמצע, תעצור, תעבור נושא. באמת, בדור של פינוק ושל אינטרנט, אז הילדים שלנו וגם אנחנו לפעמים, אבל הילדים בעיקר, יש להם להרים את הכפית שבתוך הכוס, והם כאילו חונכו לסוג של חוסר אומץ. ובעצם אנחנו, הבעל שם טוב אומר שלחנך ילד זה להכניס אותו לארץ ישראל, זאת אומרת, לחבר אותו למציאות, לעורר את כוח הרצון שלו, ארץ מלשון רצון, לחבר אותו לרצון הפנימי שלו. אם יש רצון בימי אלול האלה, אז יש חיים, אם אין רצון, אז אין חיים. ואין לנו מסר אחר, ובעצם הניסיון הגדול הזה של הדור של שפע, לפני 50 שנה לא היה כלום, לא היה לחם בתוך הבתים, לא היה חסר. אנחנו היום בדור של ממש בית כלא של זהב, יש לה הכל. רק אומרים לבן אדם, עכשיו תלמד להיות בעל רצון, כשיש כל כך הרבה בכל התחומים. גם החושים שלנו, גם הטעמים בפה, גם העיניים של הכל, כל החושים, הכל מלא בשפע, רק איך אנחנו עדיין נשארים אנשים עם כוחות של רצון. אז אני אתן לכם 13 מסלולים, איך אפשר, אבל כל שאני טועה, מה שאני רגיל רק. לנסות, להשתדל לעשות בתוך ביתי. נדבר על הראשון הוא לתת אמון. מה שיעשה שילד בעצם יזוז ויתחיל להתעורר וירצה בכלל. להאמין בכוחות שלו, להזרים לו באמת כוחות של אמון בעצמו, וזה כי למרות שהוא לפעמים משגע, וזה מתחיל בהתחלה, כשהיולדת מסתכלת על התינוק הנולד, אז לפעמים יש פער מאוד גדול, תודה רבה לך, תודה וסליחה, יש פער מאוד גדול בין מה שהיא ציפתה לבין מה שיש לה מול העיניים. ואז יש סדרה של אינטראקציות כאלה, של התייחסויות שהן לא בדיוק עוזרות לילד באמת להאמין בעצמו. ולכן אנחנו צריכים לזכור, יש פסוק בקהלת שמציל אותנו בחיים האלה, כי זה לעומת זה עשה אלוקים. כל פעם שיש מציאות של נפילה אצל הילדים, גם אצלנו, אז אנחנו צריכים להבין שיש כנגד זה מציאות טובה.
למשל, בא אליי יום בחורה שאומרת, אין לי עצמיות, אין לי כלום, אני עלי נידף, אני... בקצת חקירה ראינו שיש לה המון טוב. אנשים טובים זה אנשים שעלולים להיות עסוקים בלרצות, למצוא חן, להרגיש חוסר מיצוי עצמי. וגם שיש בה משהו של מנהיגות. המלך בישראל קוראים זה עבד מלך מלך. המלך בישראל הוא כולו עסוק בזה שיהיה טוב לכולם. אבל הוא, אין לו מעצמו שום דבר. ככה מוגדר באבא זוהר. אז ככה שהיא גם וגם. ואם זה מתוקן ומקודש, אז היא מלכה אוהבת. אבל אם לא, מרגישה סמרטוט של רגלי כולם. וזה כיסא לעומת זה הסלוקים. להאמין פירוש הדבר, להעמיק את המבט פנימה ולנסות לראות איך אני כל הזמן מסנגר על הילד הזה. בסופו של דבר, אנחנו הסנגורים בערך היחידים שלו בעולם. ואנחנו, זה מה שיש לנו לעשות. כל בידי שמיים חוץ מראיית השמיים. לראות את הממד השלמי בתוך הממד הארצי של הילד הזה. לנסות להתמקד קצת יותר פנימה. יש עוד מסלול, והוא לא פחות חשוב לעורר את המוטיבציה אצל הילדים, זה הקשר האינטימי, הקשר הקרוב, הקשר של פנים אל פנים. וזה אחד התפקידים העיקריים בעצם שלנו, שאנחנו נקדיש לילד הזה זמן בלי סמארטפון, בלי אפילו רטט של סמארטפון בתוך הכיס. ככה, להיות עם הילד. ואם אנחנו לא פנויים, כי אנחנו עובדים קשה, ואין לנו פנאי, ואין לנו בכלל, ולא... אנחנו לא יודעים איך עושים את זה, חשוב שילד הזה יהיה לו חונך טוב, ואם לא חונך טוב, אז אחות גדולה, דודה, סבתא, מישהו שייצור איתו קשר פרטני. האחד לאחד יוצר אצל ילד כוחות של רצון. מישהו אוהב אותי, מישהו איתי באמת, מישהו אומר לילה טוב, בוקר טוב. יש מישהו שנמצא בתוך, שאני שייך לעולמו בתפילות שלו, אני מצויר אצלו. הוא מרגיש שאני חשוב בעיניו, לא כי הוא אמר לי שכוייך. לאשכנזים יש כל מיני ביטויים אחרים סברנים, אלא בגלל שבאמת יש במבט שלי משהו שאומר, אתה שייך לי, אני אוהב אותך, אני איתך. ולפעמים צריך, ילדים, הרבה פעמים אני ממנה חבר סודי. יש ילד שזקוק לאיזשהו חבר, אין לו הרבה חברים, ואנחנו מתקשרים לשכנים, יש לו בדיוק שכן, בן גילו, מדברים עם האמא, תנסה להביא את הילד הביתה, להיות איתו, אם הוא מתבגר, יותר מסובך. אבל קודם כל, להרגיל את זה שיש חבר שמזמינים אותו, הוא קנה לך חבר, ממש לפעמים בכסף גם, להביא ילד אחר הביתה, ולהזמין אותם באחד לאחד לאיזו אטרקציה, לעשות את האחד לאחד. אחד לאחד זה גם עם המורה שלו, עם המורה שלה, עם כל מיני דמויות פרטניות שמבקשים מהם שיצרו קשר פרטני יותר. וזה מאוד מאוד עוזר לילדים. היצירה הזאת של אינטימיות זה אומנות ששייכת ממש לגילאים הראשונים של ההתפתחות. כל מה שאנחנו אומרים עכשיו זה לפי גם שלבי התפתחות של הילד. ולפעמים אנחנו לא בנינו את זה. אנחנו לא קיבלנו את זה. לא, אנחנו לא יודעים מה זה. אנחנו היינו רוצים לדעת, אבל אנחנו לא יודעים מה זה. לא יודעים הילד, לשבת למטה, לשחק איתו, כמו שאומר רבי נחמן בסיפור של האינדיק, שם למטה לשטיח, להיות איתו תרנגול אודו שם. אז אם אין לנו את האומנות הזאת, אז אנחנו צריכים להתלמד. להתלמד, לשבור את ההרגלים, לנסות לפחות. שלוש, כדי שילד יוכל באמת להעלות את רמת המוטיבציה שלו, אנחנו צריכים לצמצם את המוטיבציה של עצמי. ככל שאנחנו מצפים יותר מילדים, ככה ילדים פחות רוצים מעצמם. אנחנו כאילו רוצים במקומם. והילד הזה תמיד הוא אף פעם לא מה שבדיוק ציפיתי. ואז הוא מאכזב אותי, כי אני רוצה מאוד. כוח הרצון זה אחד הכוחות המוסתרים בתוך נפש האדם, ולכן כדי שנוכל להעצים כוח הרצון אצל הילד, אני צריך להבין שאי אפשר באופן ישיר, אי אפשר להגיד לאדם תרצה.
להפך גם, כשאומרים לילד תרצה, פחות רוצה. זאת אומרת, זה בדיוק הדרך איך לא, שלא ירצה. ולעומת זאת, אם אנחנו קצת ממעטים בציפייה, אנחנו עלולים ליצור קול פנימי בתוך עולמו של הילד, שיגיד, אני בעצמי רוצה. כן, זה שלי. אז זה בהרבה מאוד מצבים, למשל, רוצים שהילד יתחיל לפתח ציור, והילד הזה הוא לא עכשיו, הוא לא רוצה. אז שמים לו דפים ובטושים, ואנחנו שוכחים. לא צריך להגיד לו תצייר. כשאומרים לילד תצייר, הוא לא רוצה. או למשל עזרה בערב שבת, כדי שילד יעזור באמת בערב שבת. אז יש איזה טיפ כזה, לתת לילד פתק, וכתוב, תעשה, לחתוך נייר טואלט, כי הוא עצלן במיוחד, וזה משהו קל. וזהו, נותנים לו את הפתק, על חיותך. אנחנו לא רוצים אחר כל היום שעשית את זה, מה, תעשה את זה, למה לא עשית? אנחנו נותנים לו פתק, ושייקח אחריות. ככל שאנחנו פחות עומדים מאחורי הילד, תצליח בלימודים, כמה הוא יצליח יותר. כי הקול של אבא ואמא שתצליח, תצליח, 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 זה רק יוצר מצב שבאיזשהו שלב, אתם יודעים שהיום 20% מהנוער בישראל, נוער בסיכון. נשירה אדירה. וזה בגלל שיש הרבה מדי ציפיות מהילדים האלה. שהם כאלה קטנים ומרגישים שהעולם הוא ענק. וכולם רוצים יותר מדי. ונחלש רצונם. אז זה המסלול השלישי. מסלול הרביעי, הילד נוצר מהחיבור בין אבא ואמא, והוא יונק נפשית ורוחנית מאותו החיבור. לכן אנחנו, כדי באמת שיהיה כוחות אצל הילד הזה, אנחנו רוצים לשבת כבני זוג, ישיבה זוגית, ולנסות לתאם בינינו מה אנחנו דורשים ממנו, מה לא. מה, יש ילד שהוא צריך ללמוד 12 שעות תורה, שאחד שהוא צריך... רק שלא ישים עגיל על הלשון, כי יש לו אלרגנים כבר בכל מקום. כל ילד יש לו משימות אחרות, גבולות אחרות, כל ילד זה עולם אחר. ולכן נורא חשוב ההרמוניה הזאת, החיבור הזה. שהילדים מרגישים שיש פה משהו באווירה, בסוף מה שמחנך את הילד זה האווירה. מה אדם יונק מתוך האוויר הזה שיש בתוך הבית הזה? חלקיקי האוויר, מה יש בהם? האריזה כותב שהאורות המקיפים, זה נקרא האווירה, זה מה שנפח להיות האורות הפנימיים של המושפע. כן, אני יותר מושפע אצל הרב שלי ממה שהוא משדר, משהו מה שהוא אומר. יש משהו בשדר של האורות, משהו כאן הוא חשוב. השדר האורי, זה קשור לשלום בית, לחיבור. האם יש חיבור, האם יש דעת בתוך הבית הזה, בין ההורים. תמיד אני מתבלבל במספרים על זה. זה מבחן גם, כבר אתה רואה אם אנשים עוקבים או לא. 5. יש משהו שקורה בעיניים שלנו, בשפת הגוף שלנו, סליחה, בהופעה. כן, בהופעה, דיברנו עכשיו. יש מה שמאוד מאוד סותם את האפשרות לרצות, מחליש את כוחות הנפש, וזה האינטרנט, שחדר לכל בית בישראל. וככלי עבודה זה בלתי אפשרי בלי, אבל כשעשוע ביתי זה די קרוב לקטסטרופה, אנחנו לא יודעים עד כמה אנחנו יודעים עד כמה זה קטסטרופה. זה יוצר, אני רואה את זה בעבודה שלי, ילדים מאוד מאוד מתמכרים, אולי אני אקדים לפני כן, שהכוחות האלה של רצון זה כוחות של ציור, זה נקרא, של ציור, זאת אומרת ככל שאתה רואה יותר את המציאות מבפנים, אתה כוח בעל יותר מוטיבציה גדולה יותר. ואימוץ לב יותר גדול, יש לך כוחות יותר. יש איזה מכשיר שבא ומצטייר מבחוץ, ונותן לך פסוידו חוויה, פסוידו קיימות, כאילו נוכח, כאילו קורה משהו, אבל לא קורה כלום. ואתה באיזה חמל, אתה כל שומע חדשות, מה, אני יודע מה קורה. והילדים הם מתמקחים על זה בצורה אדירה, יש להם נשמות כאלה, שהן מאוד פקות לעולם ציור ישיר, והם לא מתקבלים מספיק את הסחורה ביומיום, אז הם... נופלים בתוך הדבר הזה. קמנו, כמו שאמר רב אליאור, 5 בתי ספר שנה הבאה לתואר שני בפסיכולוגיה, ייעוץ חינוכי ועבודה סוציאלית, לפסיכותרפיה אינטגרטיבית יהודית, לא משנה, לתת להם כובע מקצועי.
שמטפלים גוף נפש ורוח יהודי, ואחד המגמות זה להעביר את זה לתוך בית הספר, זאת אומרת שהם יהיו השגרירים, אלה שיעבירו למורים בארץ, איך לשנות את המבנה של החינוך. בית ספר לנפש, נקרא התנערי. איך אנחנו נהפוך את הבית ספר למקום שהילד יבנה כוחות כאלה של חוויה עצמית, חיבור עצמי, כמו שזה בפינלנד, בקנדה, באוסטרליה, בכל מיני מקומות בעולם. זה מאוד משפר את הלמידה, אבל זה בעיקר בונה את הנפש. אז הילד מרגיש שעצם התחושת הקיום הזה חזק לו, לא צריך לחפש את המזון במקום אחר, כי הרי חייבים אלטרנטיבה. האלטרנטיבה זה לחזק את הממד החווייתי בנפשו של הילד. אז זה הנושא של האינטרנט, וזה אומר שיש לנו כאן אפשרות באמת לעבוד על כנגד האינטרנט, זה התפילה. מה שאנחנו נצייר יותר לנו את הילד בתוך עולמנו הפנימי. לצייר את הילד, להיות איתו גם כשהוא לא נמצא. לשאת אותו בנעלם שלו גם. גם כשהוא בלימודים, גם כשהוא רחוק. ללמוד לצייר את המציאות מבפנים. בדיוק האינטרנט בא וכאילו מונע מאיתנו לצייר את הדברים מבפנים. כן? לא מאפשר לנו שיהיה לנו באמת חלום, שלא יהיה החלום שנחלום משהו שראינו במסך. אז אין חלום עצמי כבר, אתה חולם מה שראית. כן. המסלול השישי הוא בעצם העידוד. עידוד זה לא יש כוח, וזה גם לא כל הכבוד. העידוד זה דבר מאוד מדוד, מאוד אמיתי, הנרטיב. הסיפור שאתה מספר על הילד הוא סיפור חיובי, ולכן אתה אומר דברים מחזקים תמיד באופן מדויק על מה שהוא עשה. כן? נורא מרגש הציור שציירת. איזה צבעים. אתה מעודד אותו על מה שהוא עושה, אבל בצורה מאוד אמיתית, כנה. כן? ואנחנו מכירים את הילדים שלנו יותר מכולם, ואנחנו יודעים מה התכונות שלהם, לחזק את מה שחזק אצל הילד הזה, להצביע על הנקודות הטובות. הילד צריך לשמוע לא רק בפה, אלא באמת, באמת בלב, שאנחנו באמת שמחים בו. כן? התחושה של תסכול, שהילד מתסכל או גורם לאי-שביעות רצון של ההורה, זה מאוד שובר אותו. ולעומת זאת, העידוד הוא מגיל מאוד מאוד צעיר, כל שלב בעצם של ההתפתחות. אז אנחנו נעשה את זה, את כל מה שאמרתי עד עכשיו, נעשה את זה עם עצמנו. להאמין בעצמנו, ליצור חוויה אינטימית ביני לבין עצמי, לעורר את כוחות הרצון שלי, החיבור הזוגי, האינטרנט, כל אלה כוחות כאלה של עידוד, של חשיבה חיובית, של הודיה במה שיש. כל אלה עבודות שאנחנו מבינים כדי לבנות את המקום העצמי של הילד, אנחנו רוצים שזה מקום עצמי אצלנו, כי זה מקום עצמי. עצמי זה אומר שזה עצמי, אפשר ללחוץ על הכפתור ולהגיד, תעורר את המקום העצמי שלך. זה רק עובר כי באמת בנינו את זה בתוך האישיות שלנו, ואם לא, עיקר עבודת החינוך זה עבודה עצמית. שאנחנו נבנה את הממדים האלה בתוך נפשנו, ואז מסלול שביעי, אמרתי לכם שזה שלושה במספרים ומתבלמלים, כוחות של נתינה. אותו ילד שלא רוצה ללמוד בבית ספר, בואו ניתן לו להיות בעצמו. הוא בכיתה ד' שחונך לילד בכיתה א'. בואו ניתן לילדים להיות, להקים גמח של מכשירי כתיבה. לעזור להסקנה לעבור את הכביש ולעזור גם בבית לפעמים. הכוחות של נתינה הם כוחות שמעוררים כוחות הרצון. אם הילד הוא פסיבי, וזה עוד בעיה של האינטרנט, זה יוצר פסיביות נוראית. גם אם מה שהם רואים הוא בעל תוכן, יוצר חולשה במסוגלות לתת, מרוב שאני רגיל לקבל. ומה שאני מקבל ידוע מהמהר"ל זה החומר, מה שנותן זה הצורה. אני הופך את הילד ליצור מאוד חומרני. שהוא רק בקבלה. ניתן לו אפשרות לתת, ואז הילד הזה יהיה לו כבר כוחות של רצון, אצל המתבוגרים זה מאוד חזק, ההתנדבות, בית הגלגלים, בשמחה לילד, וכל מה שקיים, שאתה יכול לבקר חולים, לעשות דברים טובים.
אז אלו דברים מאוד מרכזיים, אני חושב. אבל יש דבר כזה שנקרא גבולות. וזה מסלולה שמיני. מה זה גבולות? יש גבולות שזה בא מלמטה, שזה אל תעשה. יש גבולות שזה להרים את הילד אל שורשו הטוב. זה גבורות, זה נקרא. יש גבורות נמוכות קודם. אתה מרים את הילד לעצמו, אוטומטית אתה יוצר קול פנימי של רצון, של אומץ. כשאומרים לילד, זה לא מתאים, אתה ילד טוב, איך אתה הרבצת על אחותך? באותו רגע יצרנו גבול חיובי, הרמנו אותו. ויש בתור זה, בתור רוצה של גבולות, עיקרון מאוד מרכזי, לדעת להעלים עין. כדי שאני אוכל באמת לשים את הגבול במקום הנכון, אני צריך להתפלל, השם תעזור לי, לא להיות מודע ולא לראות. הרבה לא לראות. ילדים רבים, רבים, זה בסדר שהם רבים, בסדר לא. ילד קטן נותן אוכל לקירות מגיל שנה כשהוא אוכל, זה בסדר לא. כל מה שילדים בעצם עושים לא טוב, זה לא שזה באמת לא טוב, אלא זה ילדי, זה שייך לגיל שלהם. אז ילד לפעמים משקר, לפעמים לוקח כסף לא שלו, לפעמים ילד, הרבה דברים. מסתובב בחוץ לפני שהוא מגיע הביתה והוא מתעכב קצת לעזור, פתק משיחק עם החבר. וככל שהגיל עולה, אז עוד יותר, לדעת להעלים עין, לא לראות הכל. כי מה שיעזור לו, מה שיציל אותו, שאמרנו שנצביע לנקודות הטובות, שלא נראה יותר מדי. אבל לפעמים צריך לשים גבולות. יש את הקו האדום, יש את הדבר שאתה אומר, זה אני לא מוכן, אני לא מסוגל. כל מערכת קובעת לעצמה את הגבולות. גם בית ספר, יכול להגיד, הילד הזה אי אפשר, לא נוכל לקבל אותו. זה הגבול שלנו, אנחנו מצרים, אין לנו. כמובן האידאל שנהיה כוח החלה אינסופי, אבל זה לא ככה. יש באמת ילדים שקשה מאוד לפעמים להתחבר אליהם. ואז אנחנו צריכים לשים את הגבול. הגבול, ידוע שהילד ירא מאביו, מכבד את אמו. ידוע שהכוח של האבא זה לאורך יראה, להעמיד פנים כאילו כועס. ידוע שהאימא, כוח שלה לאורך כבוד. אם האבא אומר, זה לא יפה מה שעשיתם, אני נפגעתי, אז אבא אומר, אבא יש כוח. לא נורא, לא נורא אבא, תתעודד. אם האימא מתחילה לצחור ולנסות לעשות טרור בתוך הבית, הילד גם מפוחד אולי, במקרה הפחות טוב, אבל הוא לא, זה לא, אבל אם האבא מתחיל להתלמד, זה לא טבעי אצלם, אבל מתלמד להיות לפעמים, עוד פעם, איפה שהגבול האדום, סמכותי, ואם האמא מעוררת את הכבוד, מאוד מאוד פוגע מה שעשית עכשיו, תדע לך, אני באמת קשה, אני לבכות מה שהאמירה הזאת משנה. סליחה, אמא, סליחה. הילד צריך להרגיש שהאימא היא הגזע והוא הענף. צריך להרגיש שלא לא פוגעים באימא. זה כי כל הורי כמובן מגן על השני. וזה נושא של גבולות. שמיני, תשיעי, מגע. אנחנו מבינים שהמגע יוצר תחושה של גבול עצמי ושייכות עצמית. איך נוגעים? לגעת ולא לגעת, הליטוף. מגע לפני שינה, לילה טוב. כל מה שאנחנו נוגעים יותר, ויותר נכון גם, כי לגעת זה איזו אומנות, אז ככה הילד יהיה לו יותר כוחות עצמיות. יש הורים שאומרים, אני לא, בגיל מסוים אני כבר לא יכולה לחבק את הבן שלי, לא יודע. ילדים זקוקים למגע. אחד הדברים, להחזיר לבתי ספר מגע, בין מחנכים לילדים. הילדים האלה יקבלו מגע לא טוב, לא בריא, לא צנוע, ככל שיהיה להם חסר במגע. הפוך מה שחושבים. לאפשר מגע זה גם לדעת לא לגעת לילד שלא רוצה שניגע בו. כן, לכבד. אם מגע זה לגעת לא לגעת, זה לתת איזה מקום. אבל זה מתחיל בינקות, ההכלה הזאת, וזה ממשיך אחרי זה, וגם אצל המתבגרים צריכים חיבוק. צריכים מגע, צריכים נשיקות, אלא אם כן הם לא רוצים. אבל יש לזה, אני חושב, חשיבות על, בתוכניות שלנו מלמדים את השיטות גוף נפש,
שהן מנצחות בעיניי את כל התחום הטיפולי, הרבה יותר מהדיבור וכל ה-CBT וכל מה שקיים. נלמד גם דרך כל השיטות החשובות, אבל הדגש הוא על הגוף, גוף נפש. הגוף והנפש זה יחידה אחת. כל מה שנעשה עם הגוף, אנחנו בונים את הנפש. הנפש זה המחל, זה הכלי. כל מה שאנחנו נכניס בפנים, זה ייכנס. אבל זה דור שצריך המון כלים, יש שפע אלוקי בדור הזה, צריך המון המון כלים, המון כוחות נפש. זה מה שיוצא המוטיבציה אצל הילדים. וכדי לעורר את המוטיבציה צריך ליצור את הכלי, הכלי של הגוף. והאית שיש הרפיה, כל הרפואה זה עניין של הרפיה, זה אותם אותיות. והאית שיש הרפיה, זה והאית שיודעים לגעת. המגע, כל השיטות האלה דרך מגע, הרבה מאוד, לפעמים גם בלי מגע. זה שיטות שמאפשרות באמת לרפא טראומות, לרפא חרדות קשות, ואפילו יותר מזה. אז תמיד החשיבה זה, בואו נכניס את זה ברפואה מונעת בתוך ביתנו. חינוך, פירוש הדבר רפואה מונעת. אנחנו נמנע את המשבר הבא בזה שהילד מרגיש מחובר יותר לעצמו. 9, 10. 10, הילד זקוק למה שנקרא סרגל מאמץ. אנחנו ניתן לו את המשימות המתאימות להרגש, זה נקרא לגעת ולא לגעת, אמרנו לפניכם. כנשר יאיר כינוע לגוז עליו, ירחף. לגעת ולא לגעת. הנשר כשהוא מגיע, לכן הוא נוגע ולא נוגע. הוא מכין את הגוזל שהוא מגיע. העבודה של ללמד את הילד לרחוב על אופניים זה להחזיק את האופניים, לשחרר, להחזיק, עוד פעם לשחרר. כשהוא עומד ליפול, אז להחזיק. אבא, אתה מחזיק? לא, אני לא מחזיק. וכל הזמן, לאפשר, לתת לכל ילד את המשימות המתאימות לו, לא מעבר ולא פחות גם. שיעורי בית, האם אנחנו צריכים לשגע את הילדים לשיעורי בית? לא. אבל לפעמים, כן. אבל איך? תלוי. הכל עניין של חוכמת המחנך. כן, חוכמת החינוך זה איזון כל הזמן, מה כן, מה לא, איך, מתי. זה מה שיוצר, למשל, זה של נפחדות. עד כמה ילד מצליח להתפרד מההורים שלו, לא לישון במיטה. כמה זה מותר, זה אסור. כל הזמן נרגיש, זה השלב שהילד צריך להיות במיטה שלו. אז נחזיר אותו למיטה, אם הוא בוכה, הוא לא נורא, שיבכה. העיקרון ה... 11. והוא ניצור אצל הילדים שלנו מקום של לבדיות בונה, של יצירה. יש איזון בנפש בין יצר ליצירה. היצריות הורסת אותו. היצירתיות היא בונה אותו. מקום שילד יודע לשבת עם עצמו לפעמים לבד. לחדר שלו יש דלת, הוא יכול לסגור את הדלת, להיות עם עצמו. יש בתים שאסור לסגור דלת, מכירים? יש בתים כאלה. אסור לסגור דלת, הילד צריך להיות עם עצמו לפעמים. אז לא רק חוגים וככה, אלא באמת, ילד צריך לפתח תחום יצירה. ילד צריך לנגן אולי, לצייר, לצלם. כל אחד עם התחום יצירה, לפקוד. המחול זה דבר הכרחי כמעט לבת שזה מתאים לה. ואם זה לא מתאים, אז לא. זאת אומרת, יצירה זה אישי. כל ילד צריך להכיר מה התחום היצירתי שלו. יצירה מעוררת כוחות הרצון. אדם שמייצר דברים חדשים, לומד להתגמש למציאות, לאלתר, בהמשך להתגודד עם השם, ליצור קול פנימי בכלל. ואמונה שיש לו דבר ייחודי בחיים האלה. נסו ל-12, והוא מאוד מרכזי, הוא להבין שכדי שהילד יהיה לו כוחות של אימוץ ורצון, צריך לאפשר לו ליפול ולא נורא. זה מתחיל עם התינוק הקטן שבוכה ורוצה בקבוק או שד, והאימא היא טובה דייה, אומר וויניקוט, כלומר, מאפשרת לו לצייר את הדבר החסר, אז הוא מאשר את עולמו הציורי, כמו שאמרנו, כלומר, זה כוחות הרצון בהמשך. אבל זה ממשיך בכל גיל, כשילד נופל, אנחנו לא מרימים אותו. הוא לא תקום עכשיו, נכון? בגיל שנה. ואחרי זה, בגיל שהוא משחק עם החברים, ירביצו לי, לא אומרים, אני ארזיר לו, לא. לא, מה, נורא, באמת, קשה מאוד. מאפשרים לו לבכות, לא נורא, לא קרה כלום. כשילד כואב לו וקשה לו ורע לו, וזה בסדר, מותר שיהיה לך רע,
אז יש יותר כוחות של רצון. הפינוק זה כשהבקבוק נמצא צמוד למיטה, וכל פעם שהוא עושה אי, כבר יש לו איזה משהו לבד בתוך הפה. וכל פעם שהוא נופל, יש איזה רובוט כזה שהוא מרים אותו. אחרי ככה, בגיל שלוש שהוא בוכה, אז ישר הוא אומר, אתה לא יוצא יותר מהבית, אני שומר עליך. זאת אומרת, כל מה שאנחנו נעשה יותר טוב, ככל שנהיה הורים יותר טובים, אז יותר גרוע. אז צריך לאפשר לילדים לפעמים להרגיש לך, לא נורא. אומרים לילד, למשל, בנושא של גבולות, אתה לא יכול להיות בשולחן שבת עכשיו. לך לחדר, תירגע, תעשה חשבון נפש. לא רוצה, בוכה, לא נורא, אתה לא רוצה, אבל אתה שם. הוא בוכה וקשה לו, וזה, הוא בחדר, וזה, וכואב, לא נורא, כואב, מותר שכואב. זאת אומרת, אנחנו לא היסטריים. היסטריה בעברית זה היסטריה. אין השם, אז הכל מפחיד. הכל מפחיד, אז אתה כל הזמן בתוך מערכת של 10-90. 10% קורה משהו אצל הילד, 90% קורה משהו מזה שקורה משהו. 10% הילד שלו זה חרדה, למשל. זאת אומרת, אני מפחד אימא. אז האימא כבר נכנסתי בעצמה מה אתה מפחד? למה? אני מפחד, הכל לטובה, השם כל מקום לפה. אבל הוא חש שהיא מפחדת. לא נכון. אני לא. אני מפחד, באמת, בסדר, מותר לך. גם אני מפחדת לפעמים, זה בסדר. אל תפחד. אל תפחד לפחד. תן לעצמך לפחד. שהוא הגוף יבטא את הפחד הזה, וזה שהוא ירעד. אז תן לגוף לבטא את מה שהוא מבטא. זה פורקם, זה פריקת אנרגיה, זה נקרא. בסומטיק אקספרנס. ואז הילד הוא משתחרר, בעצם זה שאפשר לפחד. אז רק נשאר רק 10% מהחרדה, לא 90%. ככה כשאתה מצוב גם אותו דבר, 90% אנחנו עצובים להיות עצובים. כן, מה קרה? לא לבכות חמור. ילדים מחזיקים את הפנטור לא לבכות כזה. לבכה, טוב, מותר לבכות. גם אני בוכה לפעמים, גם אני בוכה. חשוב שהוא רואה שגם אנחנו אנשים נורמליים. הילד הוא יכול להיות 50 סנטימטר, וההורה הוא 1.80 מטר. אז זה בערך דומה, בפרופורציה, זה שאתם עומדים עכשיו מול איזה אחד בין 4.5 מטר, כל הזמן אומר לכם כל מיני דברים, ואתם לא מבינים בדיוק מה הוא אומר, וזה ככה החוויה של הילד, חוויה מפחידה. צריך לפעמים שהאבא יספר שגם הוא לפעמים היה לו קשיים בחיים שלו. בסדר? Self-disclosure. לחשוף דברים שהם אישיים אצלנו. חשוב מאוד, אנחנו משתפים את הילדים לפעמים גם, שגם אנחנו בגיל הזה היה לנו קשה בבית ספר. בסדר, לא נורא. תתגבר. אני יודע שאתה יודע להתגבר. לאפשר לילד ליפול. אחד המסלולים החשובים, חיים שלנו דומה לגלשן על הגל, שהרבה הגדול זה הגל, המציאות. אנחנו מתלמדים כל הזמן לחיות בדיעבד, להתאים את עצמנו למציאות, מי שמלמד אותנו הכי טוב, זה המציאות, בשביל לומדים תורה, כדי שנדע להסתכל במציאות נכון, אין חכם, זה כבר ניסיון. והמציאות הזאת היא באה ומלמדת אותנו ליפול, וזה בסדר. בתוך כדי שאנחנו נופלים, אנחנו קמים. כי נפלתי, קמתי. מסלול ה-13, הלאומיות, ארץ ישראל, הצבא. כל מה שיהיה יותר קשור לעם, יותר מעורך כוחות של אומץ ורצון. כל מה שעשינו עכשיו זה פרטי, זה אישי, זה אתה. אבל הילד גם יש לו כוחות של רצון שמביא מזה שהוא מתגייס למען האומה. כשהוא מתגייס, לפחד שהוא מתנדב גם, מתנדב בעד הכלל. יש בממד הכללי כוחות אדירים שמעוררים אצל הילדים בגרות נפשית, עצמית. שמי שלא משרת, הוא מרגיש אחרי זה, חסר, חסר לו משהו. חסר לו את החיבור חיבור לגוף, חיבור לזולת. בסוף, המטרה של כל הבניין העצמי הזה והרצוני, הופך את האדם שמסוגל להרגיש שהרגל של אשתי כואבת לי, הוא מסוגל להתחתן יותר טוב ב-18 לחופה, הוא מסוגל לחוות באמת יותר את השני, כאילו חלק ממנו. וכשכל ישראל הרבים זה לזה, מרגיש אחריות על הכביש, מרגיש אחריות בכל מציאות משפחתית אחרת בהמשך. הממד הכללי הוא הממד הכי פנימי בסוף, הממד הכללי הוא העומק של הפרט. ואם אנחנו לא מחברים את הילד לפן הלאומי, אנחנו עלולים לחסוך ממנו את העיקר בבניין נפשו. אם כן, 13 נקודות, אני רק יכולתי לתת בשיחה קצרה כל כך כותרות, מאמינים בו,
מאמינים שאם אנחנו ההורים שלו, אז כנראה שאנחנו מסוגלים לחנך אותו, לא סתם. אנחנו פה במקום הזה לגדל אותו, ואנחנו ננסה ליצור קשר אינטימי, אחד לאחד, באמת, שפת הגוף שלנו אומר, אני איתך, ולהקדיש כמה שיותר זמן איחוד, אנחנו נוריד קצת את הציפיות שלנו, באמת נחצה אותו קודם כל איכשהו, כמו שאתה ככה אני אוהב אותך. אנחנו נעבוד על החיבור הזוגי, על ההרמוניה הזוגית בתוך הבית הזה, גם כלל בהחלטות שהילד מקבל, אבל גם בכלל חלקיקי האוויר שהרגישו שיש פה חום. הכוחות נפנה אותם לא לציורים החיצוניים, אלא לציורים הפנימיים. אנו עירת שמיים, ראייה שלמית, ראייה פנימית, האינטרנט עושה בדיוק הפוך, מצייר הכל מבחוץ. אין שום קשר בין שעשוע ביתי לילדים לבין חינוך ילדים. זה לא קשור. אל תגידו שיש תוכניות טובות, מחנכות, אין דבר כזה. ואני יודע שאנחנו כבר הרבה אחרי, אבל אני אומר זאת אומרת את הדברים כי זו האמת. אנחנו נעודד את הילדים, נדבר טוב עליהם לא רק מבחוץ, אלא באמת הסיפור שנספר על הילדים שלנו, זה סיפור כמה שיותר חיובי. אם יש לנו קושי עם זה, כנראה שיש לנו יש משהו עם עצמנו שאנחנו לא פתרנו. כן, כמה עם הפנים לפנים. אנחנו נסוג להפנות את הכוחות של הילד הזה לנתינה יותר. לפעמים נשים גבולות, נעדיף להרים אותו, ניגע בו ככל אפשר, לפי רצונו. אנחנו ניתן לו סרגל מאמץ בכל תרום, שתמיד המשימות הן שלב אחד קדימה בלבד, לא יותר מדי. אנחנו נבודד לו, ניתן לו זמן איכות של לבדיות בונה, אנחנו נעזור לו ליפול, ולא לשם זה מותר ליפול. ככל שילד יודע יותר ליפול, אז הוא קם יותר טוב. בג'ודו לא לומדים לו ליפול, איך ליפול. ולאומיות, זה 13 המסלולים, והם כנגד הגילאים ההתפתחותיים של הילד. בשנה הראשונה הילד בנה את כוח האמון, אמונה, נשיאת הנעלם, הוא למד שאחרי לילה ביום, אחרי שיש חרב יש סובה. בשנה שנייה הוא בנה את הכוחות של חיבור אחד לשני, גיל שני, סוד המספרים, אחד, אחד, שתיים, שתיים. למד לדבר, למד ללכת, להתייחס, להתרחק ממה ולהרגיש שהיא עדיין איתו. כן, רפור שמום שנקרא. גיל שלוש, גיל הלא, גיל ההתבגרות הצעירה, לא רוצה, המרד, כוחות הרצון. הוא למד לעורר את כוחות המוטיבציה שלו. בגיל ארבע הוא למד לצייר בדיוק את השרבוטים הראשונים. בגיל חמש, למקרא, הוא למד יותר לחשוב על הדברים, לצייר אותיות, להתחיל ללמוד. ואז בגילים הבאים הוא למד את המידות שלו, זה גיל בית ספר. עד גיל ההתבגרות, בגיל ההתבגרות הוא פגש את הגוף. הוא פגש את האפשרות שאפשר ליפול, וזה לא נורא. הוא פגש את האומה, הוא פגש שיש מעבר לכפר שלו, יש עוד כמה כפרים, יש גם יש מדינה, יש עולם גדול, והוא למד להיחשף לדברים אחרים. ואז יש מפל הורמונלי, ואז הכל מתחיל מלמטה למעלה. אותו מסלול כמו שהיה, אבל הפעם זה לא מתנת חינם כמו שהיה עכשיו מחשב, שכל השלבים האלה באו מסודר כזה, אלא הכל עניין של עכשיו לקחת אחריות. בוא נראה מי אתה. עכשיו אתה צריך להוכיח, קיבלת המון. עכשיו אתה צריך להראות לנו מי אתה. ואז הוא בונה את כל מה שעשינו עכשיו, אבל בכיוון הפוך, בעיקר הוא בונה את ה-18 לחופה, את היכולת להרגיש שהשני זה חלק ממנו. לבנות את המקום הציורי, זה נקרא כוח המדמה, כדי שיהיה פחות דמיונות, פחות תרבות של דמיונות גם, ושילד יותר מחובר לעצמו. וככה אנחנו מקווים, מתפללים, שהילדים שהגיעים אליהם יותר כוחות, למרות הבית כלא של זהב שבו הוא נמצא ברוב הבתים, למרות שיש בתים שעצמו חסר, אבל בסך הכל תרבות של המון שפע, של תמונות, של חדשות, של מחשבות, של דיבורים, של ידיעות, אבל אין דעת, אין רגש עצמי, אין עצמיות בגלל שאנחנו מוצפים. אז צריך ליצור כלים. מקווה שהיה ברור. אם יש שאלות, מה זה אשמח? מה זה אשמח? מה התפקיד של המחנך, לא של ההורה, של המורה האישי? כל מה שאמרנו זה גם שייך למורה בסופו של דבר. מורה זה לא אחד שבא ללמד כל מיני חומרים. מורה זה דמות מחנכת.
צריך להחזיר למורה, בפינלנד המורה הוא מכיתה לבד, כיתה י"ב אותו מורה. יש צורך בחיבור עמוק, הוא מכיר את הבית של הילד, הוא הלך לבקר שם, הוא נוגע, הוא משחק איתו בהפסקות. יש צורך בלהכניס את השיטות האלה גוף נפש בתוך בית הספר EMDR, שמכיר סומטיק אקספרנסינג, שזה יכניס גם סוג של קשר אחר בין המורה לילדים, שהילדים ירגישו באמת שייכים למקום הזה. לא בית ספר שיש 20% נוער בסיכון, 10% ילדי ישראל לוקחים ריטלין, 500 אנשים פחות, קצת פחות, ו-500 אנשים מתאבדים כל שנה רובם בני נוער. מספרים לא טובים. המספרים הלא טובים באים מזה שמשהו לא נבנה באחד לאחד בין המורה לילד. המורה זה דמות מחנכת. אז כל מה שאמרנו בעצם שייך גם למורה. לציפיות, ללימיים, גבולות, זה גבולות. זה בעצם שיחה לגם וגם, אני חושב. שלנו זה כשהוא יהיה בפאב, ששם הוא ירגיש שאבא שלו איתו, ושהוא לא ייפול, הוא לא יעשה שטויות. הוא ילך לפאב אולי, אבל לא ייפול שם, זה המטרה שלנו. המטרה שלנו בסוף, שיהיה לו כוחות כאלה, שאנחנו הרי לא נראה, לא נהיה איתו הרי, בהמשך. לא חשוב שזה יהיה מופנם פנימה. אז ככל שאנחנו נוכחים מבחוץ, עם הוראות, עם כל מיני ציפיות, אנחנו עלולים לקחת ממנו את האפשרות לרצות לעצמו. בתים טובים מדי זה לא טוב. זה בתים שהכל כזה, יש לי היום בחור, שזה בית מדהים כנראה, באמת, הורים מדהימים והכל, אבל ברגע שהוא הגיע לישיבה, הוא היה חסר אונים. אבל הטוב פה הוא לתת לילד להשתפשף ליפול, כי אם הוא לא נופל, אז איך הוא... איך הוא יבנה את הכוחות הנפש? עבדתי בצבא גם כפסיכיאטר שנים, וכשאתה רואה את החיילים הצעירים האלה שמגיעים לגיוס, והם באים מסלול ישר וטוב, ומשפחות, וכולם, וכל מיני בסיירת, ואבא, אבא סיירת, וכולם, לא. אתה מת מפחד. הרי הילד הזה הוא לא נפל, הוא לא קשל, והוא צריך להוכיח, הוא לא יהיה כמו אח שלו, הוא לא... כן? הילד שעבד בשוק מגיל 13 עם אבא שלו ועזב את הבית ספר, הוא מסתדר בצבא שלו. זה צריך להבין שאנחנו שוב בתוך מודל מאוד מאוד מדי משוכלל, והאיכות פה היא פוגעת בכמות. זה נורא לי פירמידה. ככל שהפירמידה גבוהה יותר, צריך בסיס יותר רחב. הבסיס זה הפשטות, התמימות, יכולת ליפול ולא נורא. אני אבא תגיד, אבא קיבלתי 35 מתמטיקה, אבא אומר, לא נורא, גם אני קיבלתי פעם כזה. לא להיבן מכלום. לא זה, אבל אני יודע שאתה צריך להיות יותר טוב פעם הבאה. מקום פשוט, מקום טבעי, אתה אומר, קודם כל. הטבעיות הזו. לא, אני חושב שלא צריך שיהיה להם פלאפון, אבל סתם. אבל לא. לא. אני לא חושב ש... אבל באמת, אני משוכנע. שפה מדובר באיזה מכשול שהילד לא יכול לעמוד בו. 100% מהחבר'ה נופלים בפגם הברית, 100% מהבנים, היום. 99, יאללה, בסדר. כי זה בלתי נמנע, כי זה מצטייר לו, קופץ לו, זה נמצא, זה מפתה. אז אנחנו נבדוק שהוא נופל, הוא נופל, אני כבר מודיע לכם, הוא נופל. אז מה שצריך זה לדעתי כמה שיותר דווקא לחנך אותם, אבל שוב, צריך פה לעשות הכל מחדש, כזה סוג של... לחוויות טובות כאלה, המילה מפתח בחינוך זה חוויה. חוויה זה שם הוויה שחי. אם אין חוויה אז אין השם, אין נשמה. ואני טוען שזה מכשיר שחותך את החיבור על הנשמה, זה ממש מנתק. אז נפלנו מאוד מאוד נמוך, ועכשיו צריך להתחיל בדיוק חודש אלול, לשמוע את כל השופר בעוצמה, כי באמת באמת משהו צריך לצעוק, אני חושב. כאן כאילו בנושא של האינטרנט וזה שאתה מנסה לנתק אותו.
אז אמרנו, לאפשר ליפול. היה לנו אינטרנט שירו בתל אביב לפני כמה שנים, כי הילדים היו ממש לבד ולא היה אפשר אחרת. אז עם כל החסימות, אבל אינטרנט. כשהגענו לאלי, על איזה גבעה, אז הוצאנו אותו. אז היה איזו מהפכה כזאת של זה, איזה כמה דקות, ומבנו שבאים מאוד חד משמעים. אין אינטרנט בבית הזה. לא מתאים לבית יהודי. והם קיבלו, אני חושב שהם קיבלו בעצם זה שאנחנו משוכנעים ואפשרנו להם. ומה זה, מה אנחנו במה זה נקרא, בעידן האבן. כן, אנחנו בעידן האבן, אנחנו פרימיטיביים, אנחנו... זה עובדה, מדעית. לא להתפעל מכלום, אפשר לכעוס בסדר, אתה כבר זמן, אצל החברים, אצל החברים, אצל... זה גם משהו קהילתי אגב. זה לא נכון שיש רק אחד ולכולם יש, כאילו... יש משהו של השפעות חברתיות גם מאוד מאוד חזקות. ואז אנחנו צריכים פשוט לנסות אז למעט, לתת חוקים. ילד נכנס בתוך הבית, אין פלאפון, אין פלאפון. גם בכיתה אין פלאפון, גם בית ספר לא הבין איך אפשר בית ספר עם פלאפון. זה בעיה, כי אנחנו מבינים שאנחנו הרבה יותר רחוק מזה, ואנחנו רגע נווה. אז שנדע את האמת קודם כל, שלא נשקר. חשוב שאמא תהיה עם הילדים שלה בשנים הראשון של החיים. רגע, אבל היום אין אישה שיכולה לזה. בסדר, אבל יש אמת, יש משהו שהוא נכון. אנחנו אמרנו, רבה, זה מציאות, ומתעגלים, ובדיעבד, תתתה. אבל יש דברים שלא נשכח שיש דברים שהם נכונים. ילד צריך קשר פרטני בשלושת השנים הראשונות, כי הוא בונה את עיקר האישיות שלו. ולא נכון שילדים, אני רואה, ראיתי בתל אביב ילדים בגיל 3, ברחוב עם המסך מול עיניים. זה דרמטי.